שלום, כאן חנוך מסולו, קורסים עיצוב גרפי אונליין מהבית, אחד על אחד. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד אונליין דרך האינטרנט. מה שבעצם אני רוצה לעשות היום זה להסביר לכם קצת על יכולות תוכנת הפוטושופ, ואיך אתם בעצם יכולים לעצב מודעות לפייסבוק, מודעות אישיות, הזמנות, פליירים. כמובן, אתם לא חייבים לעבוד על התוכנה החדשה ביותר של פוטושופ, אלא אתם יכולים גם להוריד גרסאות טיפה יותר חינמיות דרך CS2 וכאלה, למי שרוצה לעצב בחינם ולא להסתבך עם חברת אדובי. אתם יכולים להוריד חינם, זה משהו שמאושר על ידי החברה, להוריד גרסאות יותר חינמיות ותוכלו לעבוד בכיף. אז מה שאני בעצם רוצה לעשות כאן זה להסביר לכם קצת יותר על עיצוב בכלל. אז יש לי פה פוטושופ שפתחתי, ואני יכול לעשות פה פייל וניהול ולקבוע איזה גודל שאני רוצה. ויש לי כאן כל מיני תמונות שאני כבר הכנתי מראש כדי לעבוד עליהן. את התמונות אני עשיתי על ידי פייל ואופן, אתם יכולים לקט מאיזה מקום שאתם רוצים תמונות, להוריד מאתרים חינמיים. אז בואו נתחיל. אז יש לי כאן תמונות, קודם כל אני אלך נגיד ל-Windows, Arrange, ואני יכול פה להגיד פה נגיד Float All in Windows, או פשוט להגיד לו נגיד Tile. מה שהוא עושה הוא מפצל לכם את כל התמונות, את זה אני לא צריך וגם את זה אני לא צריך, ואני מתחיל בעצם לגרור את התמונות שלי לאן, מהאזור הזה לאזור הזה, על ידי פשוט גרירה כשאני נמצא על כלי המוב. הסרטון הוא לא יהיה ארוך, הוא יהיה ממש ממש קצר, אז בואו נגיד שאנחנו מכניסים כאן את כל חומרי הגלם שאנחנו רק רוצים. הורדתם את התמונות האלה לדוגמה מהאינטרנט. לאחר מכן אתם יכולים לסגור את זה או להחזיר פשוט את הכל למצב של טאבים, על ידי Arrange ו-Consolidate All to Tab. אז עשיתי את זה פה מהר רק כדי להראות לכם שיש חומר גלם ואיתו אתם יכולים לעצב. אז הפוטושופ מאפשרת לכם להביא חומרי גלם מבחוץ. יש לכם פה כלי טקסט, יש לכם פה הכנת רקעים. אז בואו נתחיל. בואו נגיד שאנחנו רוצים את זה בתור רקע שלנו, אז אנחנו פשוט נגדיל אותו על ידי הקלקה ונעשה לו כאן קוטרול T, ותוכלו להגדיל אותו ולהכניס לכם את זה ממש לכל אורך הגרפיקה שלכם. וכבר יצרנו רקע בצורה מאוד מהירה. מה שאני בעצם רוצה לעשות אחרי שיש לי רקע, אני רוצה להכניס לו איזשהו כיתוב או איזשהו דברים אחרים. אז יש לכם פה את כלי הטקסט, שאתם יכולים פשוט לכתוב מה שאתם רוצים. אתם יכולים לבוא לפה ופשוט לכתוב לו בלה בלה בלה. אם אתם רוצים, אתם יכולים להגדיל את זה על ידי Edit ו-Free Transform. כבר הכנו לנו איזשהו פרסום. אפשר להוסיף כאן איזשהו עוד תיבת טקסט. אפשר גם לתת אפקטים לתיבות טקסט שלכם. יש לכם פה חלון שנקרא Windows ו-Styles, אם אתם רוצים להכין אפקטים מוכנים מראש. יש לכם סטיילים של טקסטים על ידי כסף וזהב וכל מה שאתם רוצים. כמובן שאפשר להוריד מאות סטיילים דרך האינטרנט. אז זה כאילו ככה במהירות. כמובן שאתם יכולים בסוף לתת לו Save As של JPEG, ומעלים את זה לפייסבוק בשנייה, אתם שומרים את זה כקובץ תמונה, את העבודה שלכם, ולאחר מכן אתם מעלים את זה לפייסבוק, או שולחים את זה במייל כניוזלטר, או מיליון דברים אחרים. אז זה מאוד מאוד קל. התוכנה היא מאוד מאוד ידידותית, ומאוד מאוד חשוב, אם אתם כבר מעצבים, תעצבו דברים בצורה מקצועית. הסוד בפוטושופ זה הכל על איזה איכות של תמונות אתם מביאים. אז זה לגבי הטקסטים, שאתם יכולים לכתוב כל מה שאתם רוצים. יש לכם פה מיליון צורות שאתם רק רוצים, אתם יכולים לעשות גם אפקטים לטקסט אפילו עצמו. אם אני כותב כאן איזשהו משהו, אני יכול להגדיל אותו קצת, או לבוא ישירות לזה, כשאני על כלי הטקסט, לבוא לכאן ישירות, וכאן אתם יכולים לתת לו כל מיני עיוותים, אם אתם רוצים להוסיף לו למיליון דברים אחרים. עכשיו, עם הטקסטים סיימנו, אם אנחנו רוצים למחוק אותם, פשוט תעמדו על זה, תעשו דלית. על כל מה שאתם רוצים, פשוט דלית, יש לכם פה כל הדברים האלה. אני אעמוד גם על זה ויעשה לו כאן דלית. אז יש לי כאן תמונה ויש פה עוד תמונה שאני רוצה בעצם לשחק איתה. אם דוגמה אני רוצה לעשות איזשהו שילוב בין שני תמונות כדי ליצור באמת רקע מרשים, אני אגדיל את תיבת טקסט, סליחה, את התמונה שלי, ואני אגדיל אותה לכל אורך הקובץ, אפילו עוד טיפה גם פה. ומה שאני יכול לעשות זה קודם כל יצרתי רקע חדש, ואם אני רוצה לשלב אותו עם מה שיש מתחת, יש לכם פה את האפשרות של הורדת שקיפות נגיד לתמונה, או לסירוגין אתם יכולים להשאיר את הגרפיקה שלכם ככה, ופשוט נגיד לבוא לאזור הזה, ואת כל האזור הזה נגיד למחוק.
היעילות בשכבות בפוטושופ היא שאתם בעצם הבוסים של המודעה שלכם. אתם קובעים מה הולך להיות. וזה בעצם מה שמאפשר לכם לחסוך המון עלויות בגרפיקה או לעצב בעצמכם את הדברים שלכם או כל פעם פוסט שיווקי חדש. אז יצרתי פה חיתוך כדי להראות לכם. אם אני רוצה באמת ליצור שילוב, אני יכול לבוא לאזור הזה ולבחור פה עם כלי הלאסר איזשהו חלק מהגרפיקה שלי ופשוט לתת לו פקודת ריכוך. בשניות אתם עושים פה איזשהו שילוב. כמובן הסרטון הזה הוא לא סרטון לימודי, הוא יותר סרטון כדי להראות לאנשים מה הוא. בלימודים שלנו אתם מורה מחובר אליכם למחשב ומסביר לכם צעד אחר צעד בצורה איטית עם אפשרות לתרגול איך הדברים בעצם עובדים. כמובן שיש לכם שיעורי בית, תרגילים, עבודות ומטלות כדי שתתאמנו על התוכנה בצורה רחבה יותר. אז פה קצת דיברנו על שילוב, כמובן שיש לפוטושופ מיליון אפשרויות ומיליון דברים לעשות, אבל אם אנחנו רוצים כל מיני אייקונים לדוגמה להוסיף לנו למודעה, הכל פה מוכן ומחכה לכם, הולכים לקוסטום שייפ, אתם יכולים לבוא לפה, לבחור לכם בועה של נגיד לב קטן ולאתר אותו בגרפיקה, לתת לו גם צבע אחר, אם אנחנו רוצים. אפשר לתת לו אייקון של נגיד בועה, או לשלב לכם איזה שהם כל מיני וים קטנים אם אתם עושים מודעות של אינפורמציה והעברת מסר. אז זה באופן כללי. כמובן אם אנחנו רוצים אנחנו יכולים לשלב מעל הכל איזשהו שכבה של גרדיאנט. אני אבוא לכאן ויבחר לו כאן צבע. ניתן לו כאן איזשהו גרדיאנט כזה שילוב כזה מעל הכל שזה יכול להיות בכלל התחלה לרקע. כמובן שאפשר לבוא ולהפוך אותו לשיהיה נגיד איזשהו שקף קל או משהו כזה כדי שבעצם ייתן לנו קצת מימד אחר לגרפיקה. אז אם נהנתם מהסרטון שמסביר לכם איך אתם יכולים לעשות בקלות את הדברים האלה, אתם יכולים לבקר אותנו באתר של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לבקש הצעת מחיר איך בעצם ללמוד מהבית אחד על אחד עם מורה שמחובר אליכם למחשב. מסביר לכם איך הדברים בעצם עובדים אחד על אחד, מדריך אתכם, הכל בהדרכה אישית של מורה פרטי שמחובר את המחשב שלכם. אין יותר טוב מזה, כל אחד לומד בקצב האישי שלו. בקרו אותנו באתר, חפשו אותנו בגוגל סולו, סולו קורס עיצוב גרפי, או מתחת לסרטון הזה יש לכם איזשהו לינק ישירות לאתר שלנו. שיהיה לכם שבוע טוב, מקווה שהסרטון תרם לכם קצת על יכולות תוכנת הפוטושופ. שבוע טוב.